אנחנו עם מה שקורה בתוך איחוד הימין, מספר 7 ברשימה, איתמר בן גביר פונה, איך נגיד, לנוער הגבוהות שיחרגו ממנהגם, והפעם ילכו להצביע. בדיוק, בן גביר יודע שמקומו בכנסת הבאה עדיין לא מובטח, הוא מקום שביעי, מצב הסקרים מבחינתו הוא גבולי, והוא יודע שהוא ייכנס על חודו של קול, גם אם הקול הזה הוא הקול של נוער הגבוהות. והיום הוא מעביר להם ולמשפחותיהם איזשהו מכתב פתוח, מזכיר את כל הפעמים שנלחם בשבילם כעורך דין, את הזיכויים, רבים מהם קיבלו ממנו סיוע משפטי לאורך השנים, והוא מבקש עכשיו, תגמלו לי בחזרה, תכניסו אותי לכנסת. אני אייצג אתכם שם, אני אלחם בשבילכם שם. צריך לומר, רוב נוער הגבוהות באמת לא מצביע בבחירות כתוצאה מאיזשהו חוסר אמון, אבל זה בדיוק מה שנקרא לפנות לבייס, ובן גביר נלחם על כל כדי להיכנס לכנסת הבאה, גם על קולות נוער הגבוהות. תודה רבה.